כי מה גורם לפרפקציוניסטים להיתקע ולא לצאת, ולא לנוע? הפסיכולוגיה. הפחד הזה שאני אכשל. אם אני אחליט את הפרשנות, שזה לא יהיה כישלון, אלא יהיה שקיבלתי תוצאה לא רצויה, ואני לומד מזה, זה השיעור הכי חשוב עבורי. איזה כיף, יש. טעיתי, מטעויות אני לומדת הכי הרבה. זה הבית ספר שלי, ככה אני גדלה ומשתפרת, אוקיי? אז אם אני אחליף, כאילו, אעשה שינוי בהתייחסות שלי לדבר הזה, כבר יהיה לי יותר קל לצאת החוצה. כי מה גורם לפרפקציוניסטים להיתקע ולא לצאת? הפחד הזה שאני אכשל, זה לא רק הפחד מאולי המוצר שלי לא מספיק טוב, עדיין אני אדייק אותו, זה גם הפחד שאני אולי לא מספיק טובה. מה אם אני עדיין אין לי מספיק, עוד אנשים לא מכירים אותי, למה שהם ירצו בכלל לדבר איתי, עוד לא מספיק מיומנת, אני רק בתחילת הדרך. אז ההבנה הזאת, טעויות זה הבית ספר הכי גדול בחיים שלנו, אני רוצה לטעות, רק ככה אני אתקדם ואגדל. השינוי הזה במיינדסט עושה את ההבדל.